מישהו פה משקר לנו. למה? ברור. מישהו פה משקר, למה? כתבת התחקיר על איפה היה חיל האוויר בשבעה באוקטובר, עוררה הדים ושיח וגם ביקורת כרגיל במחוזותינו, אבל אי אפשר להתעלם מנתונים לא פחות ממזעזעים שצפו ועלו בכתבה של אבי עמית. בואו נתחיל בסוגיית הכוננות. הנה קטע קצר. כשמתקפת החמאס נפתחת, נמצא חיל האוויר ברמת הכוננות הנמוכה ביותר שלו בשל הדממת החג. בדרום הארץ נמצאים שני מטוסי קרב בכוננות קבועה להקפצה. בצד השני של המדינה, בבסיס רמת דוד שבצפון, מרחק 40 דקות ארוכות של טיסה מהעוטף, נמצאים רק זוג מסוקי קרב שנדרשים להיות ערוכים להמראה בתוך דקות. אפילו במערך הגדול ביותר של חיל האוויר, מערך הכלים המאוישים מרחוק, הכוננות מינימלית. מערך הכתב"ם באותו שבת היה בכוננות דלילה מאוד. מעל הזה היה כתב"ם אחד, ועוד כתב"ם אחד שהגיע מגזרה אחרת. כלומר, מלבד כתב"ם אחד שבשמיים, מעל עזה, ועוד אחד שבדרך, כל שאר המערך בכוננות של שעות? נכון. פלקסר, לשעבר טייס F-16, חיל האוויר, לפני שהלכת למוסד. טוב, אתה רואה את הדברים מרחוק. יש לנו כמה סוגיות לדון בסיפור הזה. זה כואב, מאוד כואב. זה לטעמי גם יותר חמור ממה שהוצג פה, כי זה בצדק. לא צריך להציג את כל הדברים. יש פה כמה שלבים. יש את השלב של חיל האוויר עד האירוע, שביעי באוקטובר. יש בין השישי לשביעי, ויש את הבוקר של השביעי. את היום של השביעי. את הבוקר, כי הוא, אוקיי, כל היום התקלה נמשכת, אבל בהחלטה. עד השלב של השביעי יש פה תקלה מתמשכת של צהל נוראית, נוראית. חיל האוויר לא בלופ של קבלת ההחלטות. לא בלופ. זה עוד התחיל בתקופת נורקין, שכוכב הסתבך איתו, לא, כן, אז זה, לענייננו, לא, הוציאו אותם מורנו לא מסכים איתך. אוקיי, אבל עובדה שבאותו בוקר, ב-4 בבוקר, חיל האוויר לא היה בלופ. אני לא מסכים איתך בעניין של השישי לאוקטובר. השישי לאוקטובר זה דיון מודיעיני מצומצם, רגיש מאוד. מפקד חיל האוויר לא צריך להיות בדיון. רגע. לא, בשיחה עם הרמטכ"ל הוא כן צריך להיות ב-4 בבוקר. אני לא בטוח. זו התייעצות של ראשי הארגונים, זה ראש שב"כ עם הרמטכ"ל וראש אמ"ן שישן. אם היו בסיכום הדיון, היו החלטות, אקשן אייטמס, כן מעלים את מפקד חיל האוויר, כי כשאתה אומר את זה, אתה קצת מנקה אותם מהעניין הזה. את מי? חיל האוויר? כן. ממש לא. תן לי לסיים, ממש לא. רגע, בואו נוסיף עוד אלמנט. תשלים את המשפט הזה. לא, זה ממש אני לא מנקה את חיל האוויר. עכשיו מגיעים, בואי נגיד שכל העניין הזה, בא חיל האוויר, אומר, לי דרך אגב יצאתי באיזה פודקאסט שדיברתי על ירון, תת-אלוף ירון רוזן, שהיה ראש לק השתתפות ומסוקים בחיל האוויר. ואמר, לא היינו מוכנים לתרחיש כזה. זאת אמירה מטורפת. אוקיי. זאת אמירה מטורפת שחיל האוויר לא בנוי. זה, אוקיי, טוב. זה כבר בשישי, בשביעי. אז אנחנו, הסרבנות היא פצע פתוח בלב החברה הישראלית. בלי קשר למי צודק, מי טועה, נדמה שיש היום קונסנזוס, את הצבא צריך להשאיר מחוץ לכל מחלוקת. נקווה שכל האזרחים יפיקו את הלקח מהטראומה הזו. הנה קטע קצר שנוגע לסרבנות. הגעתי בשבעה באוקטובר לטייסת, פעם ראשונה אחרי חודשיים וחצי של הפסקת התנדבות. זאת אומרת, שעל הנייר, הייתי אמור לעשות קודם רענון לפני שאני חוזר לפעילות. ברור שיש ירידה ביכולת שלי אחרי חודשיים וחצי שלא הטסתי. אצלי בטייסת 24 מפקדים הפסקו לבוא. הטייסת הייתה על סף פירוק. השעה הראשונה של היום הזה הייתה ללא ספק יותר מורכבת בגלל עניין הכשירות שלנו. כן, זה הסוגיה של הקשירות, או... רק צריך להסביר את הנושא הזה של ההתנדבות. לא, לא, אני רוצה... בחיל אוויר, בגלל שיש המון ימי מילואים, והחוק מחייב לעשות פער בין סבב מילואים אחד לסבב מילואים הבא, מצאו פתרון לעקוף את זה, וזה נקרא התנדבות. אבל בתכל'ס זה מילואים לכל זה לא, זה אבל זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. אני שייך לקבוצה שנקראת לוחמים וטייסים נגד, והתחלנו את זה לפני השביעי באוקטובר. הרבה לפני התרענו על מה שקורה, מאיר מוס וכל מי שמכיר את הקבוצה. אנחנו יודעים בוודאות, לא היו חסרים מטוסים ולא היה חסר חימוש וכל זה בשביעי באוקטובר. למזלנו הייתה
זה היה לא אפילו קרב, אבל כן היה תפיסת עולם לא מספיק טובה בחיל האוויר. לא מספיק טובה בקבלת ההחלטות. אני רוצה להציף שאלה בהקשר הזה של חיל האוויר. אמר לי את זה היום איזשהו טייס. אמר לי לפני איזה שבוע, שבועיים, נורא התגאו שהיו, עשו בומים מעל ביירות, הבעילו. הוא אומר לי, תארי לך ששלושה, ארבעה מטוסי קרב היו חגים מעל הנובה, לא מפציצים, רק עושים בומים נמוך. מעל הקיבוצים, בומים נמוכים, מפציץ. כל המחבלים היו נמלטים. כמה חיי אדם היו ניצלים? בשמונה, תשע בבוקר. ברור. התובנות גם בעל הגבול של עזה. התובנות שלי הם כאלה. אני דווקא, שייכת גם עם הביטחוניסטים שאני שייך אליהם, שאנחנו הזדעזנו מהאי התנדבות הסרבנות שנכנסה, והפוליטיקה שנכנסה לצבא, בגלל הרפורמה המשפטית וכל מיני כאלה, הזדעזנו. אני דווקא חושב שנקודתית, בשביעי לאוקטובר בבוקר, זה לא היה בגלל הסרבנות, אלא היה פה את העניין של הגישה, השעננות, עושים מערכת כוונות של האויב, שאנחנו רואים שהוא הולך לתקוף אותנו, אנחנו מעריכים שזה לא יקרה. וכמובן, הסרבנות החמירה את המצב של הקשירות של חיל האוויר לקפוץ מיד ולהגיב. עוד דבר אחד שהחמיר את הדבר, לא רצו לחשוף כוונות, שאנחנו כאילו יש לנו איזה מידע מודיעינית, הרי אמרו גם לחיילים לא להגיע לגדר. זה משהו. וזה עוד דבר שהחמיר את המצב. עכשיו, תחשוף את הכוונות, תחשוף את המקורות שלך, אם אתה יכול למנוע טבח של 1,200 אנשים. זה אתה מדבר על המודיעין ועל המודיעין של, בוודאי, של הצבא. זה משהו אחר. ושל השבק. כן. מורנו? אני צפיתי בתחקיר בעיון רב. פעמיים, כי בפעם הראשונה כאבה לי הבטן, ובפעם השנייה הייתי יותר מרוכז. התמונת מצב היא פשוטה. בוא נדבר רגע על נתונים, כי הנתונים הם מאוד חשובים. בבוקר השביעי באוקטובר חיל האוויר, כל חיל האוויר הגדול מחזיק 4 כלים בכוננות. 2 מטוסי קרב ברמון, 2 מסקרים ברמת דוד. יש כתבה מעל עזה, ובלילה אגב, הם ביקשו מחיל האוויר, אמץ ביקשו, להזיז כתבם מהצפון לעזה, בלי להסביר להם אגב למה. סתם שתדעו, ערב השישי באוקטובר, יום שישי, כל בחירי חיל האוויר בבור. יש מבצע בזירה רגישה, הם לא אפשר לפרסם על מה, הבור מויש, המשלט מויש מקצה לקצה, אגב לא רק הוא, אמץ, אמן, כי זהו, כולם עובדים ביחד, לקראת קידוש כולם הולכים הביתה, ואתם יודעים מה קרה למחורת. בשעה 9 בבוקר, שעתיים וחצי אחרי תחילת הטבח והמלחמה, מגיעים זוג מסקרים נוסף. אנחנו עכשיו עם 4, 6 כלים. כל חיל האוויר הגדול. אני בכוונה נותן את הנתונים, כי אז נסביר את האנומליה פה. בשעה 10 בבוקר, פקד חיל האוויר אומר, אני מבקש כל רכב שנע 100 קיבוצים לגדר להשמיד, כולל את הגדר. עכשיו, הוא נותן הנחיה ב-10 בבוקר, לכוח האווירי של מדינת ישראל, לבצע גם מה שצריך לבצע, אבל אין לו כלים בכלל. עכשיו, שתבינו, חיל האוויר עובד, יש לו שיטה ריכוזית של משלט. עכשיו, אני מעלה פה תהייה. המשלט הרי הוא אומר לכלים. אגב, מרכז השליטה. שני המטוסים, שכחתי לציין את זה, טסו בכלל להגן על אסדת הגז, זה בסדר. כן. ומפה אנחנו מגיעים לכמה בעיות. א', תא השליטה הזה לא יכל לייצר לו, הוא לא ידע בכלל שיש מסיבה בנובה. אני שואל, חיל האוויר הגדול, עם המאות מיליונים הייטק, אתם לא יודעים לייצר תמונת מצב למפקד חיל האוויר, מה קורה? מה שיודעים לייצר, אני לא יודע איפה. דבר שני, למה אמץ, חטיבת המבצעים לא ייצרו לכם? אוקיי, אתם לא ידעתם. למה הם לא ייצרו לכם את תמונת המודיעין? אנחנו מתעסקים בחיל האוויר, אבל הסיפור, הדרמה שעולה... הדבר האחרון, סליחה, מאוד חשוב לומר, זה החתירה למגע. שאלתי היום חבר מחיל האוויר, תגיד, אם אתם צריכים להוציא מטוסים, כמה זמן לוקח לכם? לא כוננויות. אלי, בלחץ עד שעה. הוא אומר, יש חימוש, אין חימוש, יש להם תותחים הרי. יש דלק במטוסים, תעופו למעלה, יש פקודה כזאת גם בחיל האוויר. במקרה של מלחמה. אני שואל, קצין מהצנחנים יצא מהבית בריצה, אין לו מטוס. הוא רץ 12 קילומטר. 12 קילומטר. אוקיי, ראינו אותו בנאום של נתניהו בקונגרס. למה לא עלו מטוסים לאוויר? אוקיי. לשאלות האלה אין לנו תשובה. הקטע הבא מתוך התחקיר, לדעתי, הוא המטלטל ביותר, והוא מגלה, המפקד חיל האוויר גילה על קיומה של מסיבת הנובה, אחרי כל הטבח, אחרי האונס, אחרי החטיפות, אחרי כל הגיהנום, בשעה 4:20 אחר הצהריים. אולי זו הכותרת שמגלה את מלוא עוצמת המחדל. הנה. בשעה שלחיל האוויר כבר יש מדיניות תקיפה ברורה בנוגע לכל כלי רכב שנע באזור הגדר, הוא עדיין לא יודע כמעט דבר על מה שקורה בתוך העוטף. כך לדוגמה סגן מפקד החיל טישלר,
שומע על מסיבת הנובה לראשונה בשעה 2:30. מפקד החיל בר מעיד כך נודע לנו שידע על קיומה רק בשעה 4:20. את המסיבה, הפעם הראשונה ששומעים על זה, זה המבנה שלי, דרך אגב, בגיחה השלישית שלי, באזור 2:30. רק ב-2:30 אתם שומעים פעם ראשונה שיש מסיבה? מה יש לומר יותר מזה? אני יכול לומר משהו בעניין? כן, בבקשה. אני בא מארגון שהוא דומה לארגון הצבאי, רק קטן יותר. אירוע דומה, אירוע כזה, כל פיקוד וצמרת המשטרה מגיעה לזירה, פותחת חפק, מה שאני לא ראיתי שהצבא עשה. איפה הרמטכ"ל שמאגד סביבו את ראש אגף המבצעים, את מפקד חיל האוויר, הם כולם בקריה, אבל כל אחד בחדרו. אבל הם לא ביחד, הם לא ביחד, הם לא יודעים, אף אחד לא מזין את השני במה שהוא יודע. ואז יוצא מצב שמפקד חיל האוויר, שהוא פקטור מאוד משמעותי בלחימה, לא יודע שיש בכלל מסיבה בנובה. לך הוא טס. עכשיו, רגע, סליחה שנייה, סליחה. מבקר המדינה עשה תחקיר על הנובה. הוא ממתין לתשובות רק של צהל. אתם מבינים למה צהל לא נותן שם תשובות? אתה נותן פה הנחה, כי בהנחה שכל מה שאתה אומר נכון, הרמטכ"ל והזה והפה, חיל האוויר, כך יוזמה, כמו שאמר פה מורנו, כך יוזמה. עכשיו, אני חושב שלמה אני מרגיש לא נוח, מה שקרה זה מאוד כואב. אני היום מרגיש לא נוח על גבול ירדן ועל היישובים. מה התגובות שאנחנו נותנים? איך האנשים באמת מוכנים לעניין הזה? אני מזועזע, לא יודע באיזה מילים להשתמש, איך חיל האוויר, אין לו מתאר, בוא ניגע, אבל יש מתארים כאלה של העניין של להגיב ולהשמיד ולפגוע. מישהו פה משקר לנו, למה? ברור. מישהו פה משקר, למה? נניח חיל האוויר אין לו תמונת מצב, בסדר? אין להם טלוויזיות, כל הסיפורים עלו לציגה. מי אתה יכול? לא חשוב. איזה תיאור זה? חבר'ה, הצבא עובד בצורה של תאי שליטה, אמן, אמץ וכו'. הרי הם ידעו שמשהו קורה. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס, לא לחשוף מידע לא אוהב. כל המערכות האלה יודעות לדבר עם עצמם באוטומט. מה זאת אומרת? לא שיקפו. לא היו ערכות מצב לאורך היום? אני אומרת... זה ישראבלוף מהרמה הכי משוכח. אנחנו נחשפנו לכשלים, אבל התשובה היא למה עדיין התשובה הזאת איננה. ישנה. הפיקוד. הפיקוד נכשל. לא, זה שהפיקוד כשל. לא, זה לא פשוט להגיד את זה, כי אנחנו עם אותו פיקוד. יש פה עניין של קבלת החלטות, סליחה. אני יודע מה זאת אומרת קרש פרוגרם. אתה רוצה למבצע, אתה מתקוע, אז אומר, שמענו את זה גם מפי גנץ, אומר, לא מתייחסים למתאר הכי קיצוני. אתה חייב להתייחס כמפקד למתאר הכי קיצוני. טוב, אתה חייב לקחת החלטות ולעשות. דפה מסוכנת, תמיד דפה מסוכנת. דרך פעולה. לא, יש פה אירוע מאוד גרנדיוזי. לא לקחו החלטות. כן.